כשיש גבולות, רבותיי, משתמר הכל. שימו לב, כשאני עושה גינה, אני הייתי קצת גנן בעברי, אז אני רוצה להגיד לכם, כשאתה עושה גיזום לדשא, וואי, אני רק נזכר בריח של הדשא הגזום, אני... זה... בינות דשא ירביצני, על מי מנוחות נעלני. אתם יודעים מה, אז אחרי זה אתה לוקח אחרי הגיזום של הדשא עם המכונה, אז אתה בא עם החרמש, אתה עובר מסביב, ואז אתה עושה קנטים. אני רוצה להגיד לכם שלפני שעושים קנטים לגינה, עדיין אין לה צורה. ואחרי שעשית קנטים, אם לא עשית, לקחת את החפירה ועשית קנטים מסביב, וואו, זה מקבל צורה? אתה עומד ליד הגינה ואתה אומר, איזה יופי, אתה נהנה מהעבודה. למה? תיחמתי אותה. קח תמונה, תמונה יפה יפייה, ואל תעשי לה מסגרת. חסר, שמת לה מסגרת, וואו, מה המסגרת עושה? מתחמת את התמונה, נותן לה עומק. שיש מסגרות, שיש רבותיי בעולם מסגרות, מסגרת הנישואין. טוב לגבר כי יישא עול בנעוריו, מה זה עול? עול זה מקביל, זה מסגרת. יש לי עול של בית, יש לי עול של עבודה, יש לי עול של לימודים. ילד בלי מסגרת זה ילד רחוב, זה ילד שמעוטד לכל פשע. מה בונה אותו? המסגרת. אתה בא בארבע, שמונה להיות בכיתה. איחרת? לך למנהל. מה קרה? איחרתי בשתי דקות. אין שתי דקות, בזמן. חיילים? בכלל, חבל הזמן. חמש דקות אתה מוכן פה עם פקל. מה? מה קרה? ככה רק אתה תהיה חייל. חייל טוב, רבותיי, צבא טוב, זה לא צבא שיש לו נשק טוב. צבא טוב זה צבא שיש לו חיילים ממושמעים. שהחיילים שמה כמו חיילים, פשוטו כמשמעו. בלו פקודה, בום, מבצעים. אין קושיות, אין תירוצים, אין חם לי, אין קר לי. תראו לך, אחד יגיד למפקד חם לי. חם לי, מה אתה חושב שבאת לקייטנה? חם לי, קר לי. קום, קום, קום! עזוב, אני עייף. אני אבוא מחר. יש דבר כזה... אתה נכנס לכלא. הלו, סירוב פקודה. קלבוץ'. אתה רוצה להיות שכן של עכבישים? מה אתה רוצה? יאללה. סוד של החיים שלנו, רבותיי, הוא מסגרת. יש פה אבא אחד שמוכן שילד שלו יהיה בלי מסגרת? אוי ואבוי, בר מינן. הילד הזה ילד רחוב יהיה מעוטד לכל פשע. מה מקביל אותו? יש לו סדר. איך אמר רבי מלך מנחם מנדל, איך אמר רבי מנחם מנדל מקוצק? איך אמר אדמור מקוצק? אמר ככה. אמר לתלמידים שלו, אני לא רוצה שלא תעשו עבירות. אני לא רוצה שיהיה לכם זמן לעשות עבירות. כל הזמן תהיו עסוקים. עסוק זה, הוא סגור, יש לו מערכת. פה אני בשעה הזאת עובד. יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ. מה זה דרך ארץ? עבודה, פרנסה. שהגיעה עד שניהם משכחת אבון. אתה סגור, יש לך ריבוע שלך, יש לך את המערכת שלך.